ערב טוב לכולם, ערב טוב למארגנים, ערב טוב לאורחים, ערב טוב למשפחות, וערב הכי טוב לבנות הנרגשות כאן מאחורי הקלעים. גבירותיי ורבותיי, עם הרבה הרבה מחיאות כפיים, בואו נקבל את מנחה הערב שלנו, ניר שייבי! הכפיים האלה בטח לא בשבילי, זה למתמודדות המדהימות, ערב טוב, גבירותיי ורבותיי! אני שמח להזמין אותם לממן, כל המתמודדות המאמרות שלנו. וקולט כאן בגדי ים 2010 של מעצבת מספר אחת של בגדי ים, ונסה ברנס. בואו נראה את המנות, בבקשה! ועכשיו הגיע הזמן שנכיר אותן אחת אחת בשמותיהן הפרטיים ולפי מספרים. מתמודדת מספר אחת, גבירותיי ורבותיי, אנהית נלבנדיאן, בבקשה. אני חייב לציין שהשם אנהית נלבנדיאן, היה לי קצת קשה לבטא אותו, אני חייב לדעת מאיפה זה מגיע, אם אפשר לדעת. כן, שם של אילת יופי בארמנית. אילת יופי בארמנית, ההורים ידעו עוד לפני שזה נולד. איך הוא בפעם להורים? מתמודדת מספר על הבית, אוסנה, אוסקובה. דבר ראשון, נהניתי מכל התהליך, דבר ראשון לעבוד כל הבנות פה החדשות ולראות מעבר לזה שהן יבואות פה, ואת שהכי נהנית פה, היה בהתנדבות, לראות שאפשר גם לא סתם להיות רבה גם לתרום. נטלי סעדה! האם את רואה את עצמך? המקצוע הזה של הדוגמנים, בלי כן, בפרטי? אם זה היה תלוי בי, אז כן חושבת, אבל... ענבר אושר, חשוב לדעת בת כמה? 21. 21, מה שנקרא הבוגרת של החבורה. ואנחנו עוברים להתמודד על מספר 14, ליאור פז'רנו! מתמודד על מספר 16, שנהב גנצבי! שנהב בת כמה? 15. שנהב בת 15. ואני רוצה לדעת... איזה חיוך מקסים, איזה גומות יפות. ואני חייב לדעת אם לי
רוצה להמשיך להיות דוגמנית. כן, אני מאוד רוצה, יש המון גדולה בחיים שלי, ממש מגיעים אותה. קורא שאני צריכה לממש את השאיפה ואת החלום הזה. נוי סלון! ולמוד לזה מספר 25 מלי יוספו. את האמת, נהניתי מאוד מהתהליך של הליכוד הנפחד של ללמוד ללכת על הכיוונים של המסלולים. זה דווקא חלק שהכי כזה נתקבל. גובה לא חסר לך, נתונים של דוגמנים לא חסר. ועכשיו, חברים יקרים, אני שמח להזמין אל הבמה את המתמודדות בשמלות ערב מהקולקציה החדשה של מעצבת העל ליאן פישביין. בבקשה! רגע האמת מגיע. השופטים חזרו מהדיון, נאמר לי שהיה להם קשה במיוחד. ברגע ההחדרה אני מבקש להזמין אל הבמה בפעם האחרונה את כל המעמדות אלינו לבמה. בבקשה. מי שקיבלה את הסגנית השנייה היא לי אדר. (מחיאות כפיים)
ראשונה. היה לי קשה לבטא, היום כבר קל לי. אנאית נרמנדיה! אני קודם לא מספר אחת. סקנית ראשונה. ועכשיו הרגע הגדול מכולם. נתניה. מסתכלים נתניה לשנת 2010 שתעלה על כל המתחרות המנצחת האחת והיחידה שתזכה בחוזה דוגמנות בסוכנות המובילה HH Models. אני לא אגיד לכם לפני שאנחנו נגיד לכם מי הולכת להכתיר, אז אנחנו קודם כל רוצים במעמד ההכתרה של תקליט נתניה לשנת 2010 את הגברת ניצה הללויה, מנכ"ל ניו פארם, כפיים, מיס תקליט נתניה לשנת 2010 אתם קהל נפלא ומגיע לכם כאות כפיים.